שחור לבן בעוד שבוע פוליטי סוער. תגיד לי מה שיש לי שאלה אליך. אני מפחד מהשאלות שלך כבר, כן. לא אמרו שאפשר להסיר את המסכות במקומות הציבוריים. מה קורה עם דרי? עם נשף המסכות שלו. כל מיני הצעות שהוא מעלה, ואתה לא יודע מי עומד מאחוריהם. מה, בחירה ישירה מפריע לך? כן. נשמע לי שאתה מעדיף את הערבות שלו, משום מה. אתה אומר, עם הערבויות שהוא נתן, עדיף שימשיך ללכת רעול. עדיף ללכת ישיר ולא ערבות. או שימשיך ללכת רעול פנים. כן. שחור לבן, מתחילים. עכשיו נתחיל עם הצהרת נתניהו, ראש הממשלה שצריך תכף לדבר מה האופציה שלו להיות להמשיך להיות ראש ממשלה. בוא נשמע. האפשרויות שלפנינו חדות וברורות. ממשלה שיקרה שמאל, לפיד, העבודה, מרץ, בתמיכת המשותפת, או ממשלת ימין יציבה וחזקה לארבע שנים. הממשלה הבאה צריכה להגן על חיילי צה"ל מפני תביעות בית הדין הבינלאומי בהאג, צריכה לשמור על ההתיישבות, צריכה לשמור על הזהות היהודית של מדינת ישראל. רק ממשלת ימין חזקה תעשה זאת, אפשר להקים אותה בנקל, ולכן אני קורא גם לבנט וגם לגדעון סער, תצטרפו אלינו, בואו נקים את הממשלה הימנית החזקה שמדינת ישראל זקוקה לה ברגע זה. אני קורא לבנט מחר להצטרף להצעה שלנו להקמת הוועדה המסדרת שתשמור על הכוח של הימין ותשאיר גם לו זכות וטו. אין שום סיבה שהוא יחבור לשמאל, לא בעניין הזה ולא בשום דבר אחר. אז נתניהו מדבר על האופציות. בוא נעשה סדר אבי באופציות. יש שלוש אופציות. אני יכול לתת ממשלה... משהו? כן. זה מה שביבי דיבר אתמול, והיום, אחרי ישיבת עשייה, פתאום הוא דיבר בטון הרבה יותר נחרץ כלפי בנט. זה אומר שהמגעים ביניהם לא מי יודע מה. כן. אז בוא נדבר על האופציות של המגעים ביניהם. יש שלוש אופציות. ממשלה בראשות נתניהו, ממשלה בראשות בנט לפיד, ובחירות חמישיות. איך מגיעים לבחירות חמישיות? אני הולך מהסוף, אנחנו יודעים. המצדדים לא מסתדרים, זה על אוטומט צועד לשם. אתה אומר בחירות חמישיות זה בחירות ישירות? ככה או ככה, זה לא משנה. איך מגיעים לממשלת בנט לפיד? אנחנו גם יודעים, הם מסתדרים, מניחים בצד האידיאולוגיה למען הדבר העיקרי שזה רק לא ביבי, והולכים יחד לממשלה. אבל אני לא מכיר תסריט אחד של איך מגיעים לבחירות בראשות נתניהו. אתה מכיר? התסריט שדרי מנסה להנפיץ בעצם בדרך נתניהו, נתניהו דרך דרי, זה הסיפור של בחירות ישירות, אבל גם לזה אני לא רואה נכון שבנט לכאורה העלה את זה. אבל תסביר לי מה האינטרס של בנט לרדת למדרון אחורי, כמו שאומרים, לאבד בכלל את כל הסיכויים שיש לו להיות ראש ממשלה, ולראות קרב בין לפיד לבין ביבי כשהוא איזה סטטיסט בהצגה. לא רואה את זה קורה, לכן אתה לא רואה לכאורה התכנות לדבר הזה, וזה עוד ספין של נתניהו. בעצם מה ביבי ננסה לעשות כאן? הוא מנסה למנוע הקמת ממשלת בנט לפיד, ככה אני רואה. כן, זה ברור. עכשיו תשמע, יש מעלה ברעיון של הבחירה הישירה. אחרי ארבע פעמים שהלכנו לבחירות של כן ביבי, לא ביבי, אבל זה לא היה רשמי כתוב על הפתקים כן ביבי או לא ביבי, אולי סוף פעם אחת נלך לעם ונשאל את השאלה הזו, כן ביבי או לא ביבי. אבל זה לא יקרה, אנחנו יודעים זה לא יקרה. לדרי יש אינטרס בעצם להראות שהוא נדבק לנתניהו עד הסוף. אני חייב לספר לך שבאחד מהסבבים הקודמים, אחד היועצים אמר לו, למה אתה נדבק לנתניהו? והוא אמר, בשבילי זה אסטרטגית להראות לציבור המצביעים שלנו שאנחנו עם ביבי עד הסוף. הוא ילך איתו גם לאופוזיציה. כן. בניגוד לכל הפרסומים, אתה יודע מה, במידה מסוימת זה גם מנקה לו את חטאי אוסלו. אני רוצה לדבר איתך על טרור הטיקטוק. איך אתה רואה את זה מהזווית של ההשפעה על הליכה עם ערבים להקמת ממשלה, אם יש לזה משמעות, במיוחד שחלק טוב. מהציבור המותקף הוא ציבור של בנט. תשמע, זה נורא פשוט. סמוטריץ' שבא כל הזמן טוען, אי אפשר לעשות איתם כלום. בא לא משמיים, הייתי אומר, אם הייתי חסיד של קונספירציות, שהוא שלח ערבים לתקוף, אבל ברור שזה לא קרה. זה בא לא משמיים מההוכחה הזו, הנה רם לא מגנים אותם, זה מסבך עד העצם את בנט. הוא לא באמת יכול ללכת בניגוד להצהרות שלו ולפזר פה סיפורים על משהו חדש, כשחברי הכנסת של רם לא מגנים את הבריונות הזאת נגד יהודים, שבגלל יהדותם מותקפו. אני שאלה שאומרים, יש לי שאלה אליך. יכול להיות שעצם זה שנותנים לגיטימציה להקמת ממשלה משותפות עם הערבים, כשמבטרים להם על גינוי של הטרור, לא שמענו אף חבר כנסת ערבי שמגנה איזשהו טרור כלפי יהודים. יכול להיות שיש לזה השפעה גם על הרחוב, אתה רואה איזשהו קשר ישיר בין הדברים? שמע, יכול להיות שהם מרגישים על הגובה, הם אומרים, הנה, אנחנו מחוזרים, המפלגות שלנו, בלי להכיר במדינת ישראל כמדינה יהודית, בלי לגנות טרור, כולם רצים אחריהם, בימין ובשמאל, הנה, אנחנו יכולים להמשיך לעשות כרצוננו. יכול להיות שיש מי שנותן פרשנות כזו. רק שאתה אומר הם בלי להכליל, כי גם אנחנו כחרדים לא אוהבים שמחליל. הם, אני מדבר על אותם אלימים ברחוב, אני לא מדבר על מי שלא אלים. דיברנו על נתניהו, בוא נראה את לפיד. ממשלה יציבה, שמאמינה בשיתוף פעולה, היא משהו שלא ראינו כבר הרבה זמן במדינת ישראל. זה יכול לקרות עוד שלושה שבועות. קורה פה משהו יותר גדול מכל חישוב פוליטי. זה יותר גדול מהבייס.
כשמדברים איתי על הבייס, אני אומר תמיד, הבייס שלי הם אזרחי ישראל. זה ניסיון להציל את המדינה ממערכת מושחתת ומקולקלת שקורעת אותנו מבפנים, וזו ההחלטה הנחושה. הפעם לנהל את זה אחרת. משהו חדש, מתחילים אחרת. בהכרה העמוקה שממשלת אחדות צריכה להיות מבוססת על אמון, על דיאלוג, על שיתוף פעולה. אנחנו עושים הכל ונעשה הכל, כל דבר, כדי להקים פה ממשלת אחדות ישראלית. ממשלה מתפקדת, טובה, יציבה ואכפתית. שמת לב שביבי קרא לו בנט, ויאיר קורא לו כחבר נפתלי, ואני רוצה לשאול אותך, במיוחד אחרי שראינו את הטקסים הגרוטסקים האלה של הצהרת נאמנות בימי הזיכרון והעצמאות, האם לא נראה לך, לפיד לא נראה יותר כראש ממשלה מאשר נתניהו? כן, תשמע, דיברנו על זה כבר, מערכת הבחירות, נתניהו עושה המון טעויות, הוא משתתה, זה הנננה, ומשחקי האוזנייה, ומולו, אני חייב לומר, יאיר לפיד מתנהג כמבוגר האחראי, הוא לא ראש ממשלה, הוא לא היה אף פעם ראש ממשלה, יכול להיות שהוא יהיה בקרוב ראש ממשלה, אבל הוא מתנהג כראש ממשלה אל מול נתניהו שמשתתה, וזה נקודות זכות ציבוריות משמעותיות לזכותו, אם נלך שוב לבחירות, אני לא בטוח שזה יהיה לא בעל משמעות גדולה. תשמע, ועד עכשיו הוא לא עשה שום טעות. לאורך מערכת הבחירות, ההתנהלות האחראית שלו, אולי הוא איבד מנדטים, אבל גורם לכך שאף אחת ממפלגות הגוש לא תרד מעבר, מתחת לאחוז החסימה. הייתה טעות אולי בעצם זה שנתנו לביבי את ההרכבה, אבל זה לא היה תלוי בו, זה היה תלוי יותר בביבי. הוא לא עשה, כמו שאתה אומר, אפס טעות, הוא לא עשה שום טעות. הוא לכאורה לא עשה טעויות, ובמיוחד עכשיו, כמו שאתה אומר, הוא ממתג את עצמו כמישהו שהוא בר שיח כראש ממשלה, השיח שלו הרבה יותר ממלכתי מאשר זה שנתניהו. נכון, אפרופו מה שאתה אומר שהוא לא עשה שום טעות, צריך להזכיר שלאורך מערכת הבחירות, הוא הסתיר את עצמו, שזה דבר בלתי נתפס למועמד לראשות ממשלה. וזה אומר שהאיש אסטרטגית נוהג, נכון? האסטרטגיה אצלו זה לפני האמוציות. בואי, אבל עוד אדם שהוא החידה הגדולה של המערכת הפוליטית, אנחנו די יודעים מה הוא רוצה, אבל עדיין הרבה דברים תלויים בו. גדעון סער. בין אם יהיו אלה בחירות ישירות לראשות הממשלה, ובין אם יהיו אלה בחירות נוספות, חמישיות, לכנסת. זה לא הזמן לקחת את ישראל לבחירות נוספות. לא נכון לשנות למעשה את שיטת הממשל הנוהגת באמצע ההליך הפרלמנטרי שמתקיים. הדבר דומה לשינוי כללי המשחק באמצע משחק. שמע, מה שבעצם סער עושה פה במערכת הבחירות הרביעית, הוא בעצם מתייצב על המשבצת של איווט במערכת הבחירות הראשונה. והוא אומר, אני אעשה הכל בשביל למנוע מנתניהו להיות ראש ממשלה. אתה זוכר, אז איווט היה עם 5 מנדטים, הפך את החמישה, את הכישלון הזה להצלחה, בגלל שהוא הציב את עצמו כמי שמונע מנתניהו. אידיאולוגיית הנקמה? כן. לא יודע, תדע, אתה יכול לקרוא זה לנקמה. מצד שני, תשמע, זה נותן לזה עוד משהו, עוד איזשהו אלמנט. בגלל שסער הוא לכאורה נתפס ככישלון, אלא אם כן, עם 6 מנדטים שלו, הוא ימנע מנתניהו להרכיב ממשלה, ולא רק ימנע ממנו, אולי ידיח אותו מבלפור, הוא יהפוך בעצם להצלחה גדולה. אלא אם כן, אתה אומר, אלא אם כן, ויש עוד אלא אם כן אחד קטן. כן. אני מאזין בקשב רק לסמוטריץ', כי אנחנו כל הזמן שואלים, וגם נשאל עוד מעט המוריין שלנו מהציונות הדתית, מה אתם מציעים לנתניהו? ואני שומע את סמוטריץ' מדבר על ממשלה עם גדעון סער. מה הוא מציע לגדעון סער? אני חושד שהוא מציע לגדעון סער מסלול שבסופו אולי תהיה איזושהי רוטציה. זה יעשה שני דברים במכה. זה גם יסדר ביבי לסער, כך אני חושד שסמוטריץ' מציע. זה יסדר לסמוטריץ' שני דברים. א', ממשלה ימנית, עם שר בפנים, וב', שבנט לא יהיה ראש ממשלה. על הדרך הוא סוגר עוד חשבון עם בנט, שהוא לא בדיוק אהוב נפשו בימים הללו. תשמע, ליצמן גם כן אמר לנו כאן בשבוע שעבר שיש איזושהי התקדמות עם גדעון סער. אם אתה שואל אותי, בכל זאת אנחנו בוגרי 4 מערכות בחירות, הסיכוי שזה יקרה הוא כמו הסיכוי שנלך לבחירות. כמה שנים אתה מסקר פוליטיקה? 14 שנה, 15. על מה, מה הדבר שהכי ניתן לומר, הכלל הכי חשוב בפוליטיקה? שאין כללים בפוליטיקה. שאין כללים בפוליטיקה. אז אם גדעון סער מקבל מחר הצעת רוטציה מנתניהו, אני לא מאמין שהוא עונה שלילי, קשה לי לראות שגם אתה. יש כאלה שאומרים, רשמו לפניכם, כן? רשמו לפניכם. טוב, זה בדרך כלל ההצעות שלהם לא מתממשות. אני אומר, תזכרו מה שאמרנו. תדע מה, אני רוצה לשאול אותך עם הניסיון שלך גם.
תן לי סצנריו, זה הולך לבחירות חמישיות, איך אמרו פעם בליכוד, ניפגש בשביעיות, ניפגש בחמישיות. לא, זה לא הולך לבחירות חמישיות. זה נראה שהולך לממשלת בנט-לפיד. ירקימו ממשלה עם המשותפת, עם כל ה... עם רם, הם לא צריכים את המשותפת, הם גם לא צריכים את רם, מספיק שרם והמשותפת ישבו בצד. ולא יתערבו. בנקודת אל חזור שהוא כבר לא יכול ללכת לבחירות, כי הוא את הרוביקון או את הביביקון מול הימין חצה. הוא אם הוא לא יקבל שריון בליכוד, והוא לא מאמין שבליכוד הוא יכול, שיתנו האנשים בליכוד, לא ניר ברקת ולא ישראל כץ, שיתנו לשריון אותו. הוא אמר אגב, אין לו מה לחזור. למה? כי הוא יודע שלא ניתן, כי הוא יודע שלא ניתן לשריון אותו בליכוד עם ההתנגדות הפנימית. לחזור שוב לבחירות, הוא לא יכול לחשוב, כי אחרי שהוא הפר את כל מה שהוא הבטיח, הוא לא יעבור את אחוז החסימה. הולכים לממשלת בנט-לפיד. אתה רוצה שנגיד את זה באחוזים? רשמנו לפני. 60% ממשלת בנט-לפיד, 30% בחירות, 10% ואולי אני נדיב, ממשלת נתניהו מי יודע כמה. אני ממלא את הווינר, ואנחנו רשמנו לפני. טוב, מיד נעבור למוריין שלנו, שאולי לא יש תשובות על כמה מהשאלות, כיצד יכולה להיות ממשלת ימין. ועכשיו אנחנו עם חבר הכנסת איתמר בן גביר, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב לכם. מזל טוב, יום הולדת אתמול. תודה, תודה, נכון. מותר לגלות כמה? כן, 45, ברוך השם. שבח לאל. וו באייר, יום אחרי יום העצמאות, ברוך השם. הבנתי שיש פשרה עם מנסור עבאס, שהנכבה יוכרז כוו באייר יום הולדתך. אנחנו לא עושים פשרות, לא עושים פשרות עם מנסור עבאס, נקודה. זה המוטו. תגיד, יש קשר בין מה שקורה ההתפרעויות עכשיו ביפו לבין הקמת הממשלה? זה עוזר לכם? זה מסנדל את בנט? זה מסדר לכם את התמונה? לא, לדעתי יש קשר מזה שיש איזשהו ציבור, ואני כמובן לא מכליל את כל הציבור הערבי, אבל יש מתוכם מי שמקבלים דווקא דרייב. הם יכולים עכשיו אולי להשפיע בממשלה, יש כאלה חלומות, עכשיו הם אומרים את הטון גם ברחוב, והנה אנחנו מגיעים למצב שיהודים, בגלל שהם נראים יהודים, אז מותקפים, מרביצים להם, ולא יכולים לעבור בשער שכם. שרב ביפו מקבל מכות, חוטף מכות, ואין פה צפר ומצפצף. ואני רוצה להגיד לך, אתמול היינו בסיור בצלל, ואני וחברי סיעת הציונות הדתית, ואנחנו יודעים שהמשטרה יודעת לעבוד, והמשטרה רוצה לעבוד, רק הם צריכים לקבל את ההוראה חד משמעית. בן גביר מביע אמון במשטרה, זה תקדים. לא, בוודאי שכן, אבל אני רק רוצה שההוראות יהיו נכונות. תטפלו בזה כמו שאתם מטפלים בתג מחיר. כמו שאתם יודעים, ביצער על פרומיל אירוע כזה, להביא כוחות ולהשתלט על ישיבה, ולהוציא צווים, וללכת עד הסוף בבתי משפט, משטרת ישראל וחיילי צבא הגנה לישראל יודעים לאכוף את החוק, זה רק ההוראות מלמעלה וצריך לתת להם אותם. זה מעניין מה שאתה אומר ומעניין פעמיים. א', כי מי שנתן הכשר לרם זה נתניהו, אתה בעצם אומר שההתנהלות של נתניהו, במפורש או במשתמע, גורמת לכך שתהיה אלימות ברחוב. דבר שני, שר המשטרה, השר לביטחון פנים, הוא סמן ימני בליכוד. אני מאוד מעריך את אמיר אוחנה, וגם נתניהו, אתם יודעים שלמרות הביקורת שלי עליו, יש לי הערכה מאוד גדולה לשני הדמויות שהזכרת. אבל אחרי שאני אומר את הדברים האלה, צריך לומר את זה ביושר. יש ביקורת בעניין נתניהו, אני חושב שטוב, לא שמענו את זה מפיו, ואמר היום חברי בצל סמוטריץ' שאף אחד לא מדבר על זה, וטוב שכך. אבל אם יש כוונה כלשהי, באמת, רעיון להכניס את מנסור עבאס, לתת למנסור עבאס כוח, לאפשר למנסור עבאס איזושהי כוח, איזושהי לגיטימציה, יש לי ביקורת קשה על מהלך כזה, משום שבסופו של... מה מנסור עבאס צריך לעשות כדי שתכשירו אותו? הצהרה, מעשה, יש איזו דרישה או שאתם אומרים, הוא פסול ולא משנה מה יהיה. תראה, אני אגיד לך איפה הבעיה. אם מנסור עבאס יבוא ויגיד, אני מגנה את תקיפת ראש הישיבה ביפו, אני מכיר במדינת ישראל שהיא מדינה יהודית, זה לא ירצה אתכם? זה נחמד מאוד לבוא ולגנות ולדבר ולהצטלם מאחורי הדגל ישראל, זה מאוד מרשים, אבל אחרי כמה דקות שאתה הולך לתקשורת הערבית, ואומרים לך, מנסור עבאס, מה, אתה מוותר על כל הזכויות הלאומיות? אומר, מה פתאום? אני מספר להם שזה אזרחי. אבל אנחנו הולכים לבנות, להכשיר את כל הבנייה הבלתי חוקית בדרום, זה לאומי. כלומר, מנסור עבאס אומר בשפה מפורשת, אני הולך לגמור על הדרום, אני הולך לפגוע בחיילי צה"ל, הם בעד פגיעה בחיילי צה"ל, אני הולך לשבח כל מיני רוצחי תינוקות, ואני עושה את זה בערבית, והיהודים התמימים יקבלו את זה, יקנו את זה. לא אצלנו, לא בבית מדרשנו, אנחנו לא תמימים, וזה לא יהיה במשמרת שלנו. אתם אומרים בעיקר מה לא, ובסוף התדע, מדברים על זה שאתם כפויי טובה כלפי נתניהו, מה יקרה אם יהיה התרחיש הזה?
ביבי מעלה ממשלה להצבעה, ומה קורה לחברי רע"מ? אני יודע מה, הם חולים בקורונה, הם מודיעים שהם לא מגיעים. כן, ועל הבסיס הזה גם יקבלו עוד ועוד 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 כל מיני דברים. אנחנו נצביע נגד מסיבה מאוד מאוד פשוטה. אחרי קורונה מגיע סל התרבות. שאנחנו נותנים להם כוח, ואנחנו לא ניתן לתנועה האסלאמית כוח. אוהבים את ביבי, אני מעריך את ביבי, בסופו של דבר זה נכון, הוא נתן והוא עבד, והוא עבד קשה אפילו, אבל בסופו של דבר המחויבות שלי קודם כל לחיילי צה"ל, לתושבי הדרום, קודם כל, סליחה שנייה, קודם כל לתושבי מדינת ישראל. אני רוצה שביבי יהיה ראש ממשלה, אבל אתם יודעים מה? אפילו הוא, ככה הוא אמר לפחות, לא רוצה להיות ראש ממשלה, שממשלה שמורכבת או שמקבלת כוח או שנתמכת על ידי מנסור עבאס. אבל יש משהו לא פייר, אתם מסבירים טוב מאוד מה לא. אין לכם שום הצעה מעשית למה כן. מי אמר לך? מה, מי אמר לך? גדעון סער לוי? לא כל דבר, לא כל דבר שאנחנו חולמים ורוצים, צריך לבוא ולדבר עליו, אבל אני כן אומר לך שאנחנו עובדים מאוד מאוד קשה כדי שתוקם ממשלה כזאת. חד וחלק. מה, בסוף אנחנו יודעים מה התרחישים. מה התרחיש עומד על השולחן? בואו, הרי באמת לא יהיו יותר מדי הפתעות, אבל השאלה, אני חושב שהיא הכי חשובה כאן, איך פותרים את הדבר הזה. בסופו של דבר, גם גדעון, גם נפתלי, לא רוצים. גדעון לא יבוא, לא, אנחנו כבר רואים את זה. אבל הם גם לא רוצים, אבל הם גם לא רוצים בחירות. אבל כשיגיע יום ה-28 ובסוף זו תהיה שאלה, או שתהיה כאן ממשלה של הימין שתישען על רע"מ בהימנעות, או ממשלת שמאל שגם תישען על המשותפת. שים לב למה אמרת. אמרת תרתי דסתרי. אמרת ממשלת ימין שתישען על רע"מ. אם יש ממשלה כזאת, היא ממשלת ימין. היא לא ממשלת ימין, ממשלה שנותנת כוח לאנשים ששונאים אתכם ואותי, היא לא יכולה להיות ממשלת ימין. אני מעריך, אני מעריך שלא תוקם ממשלת שמאל, זו הערכה שלי. כולם יודעים שיש שם מגעים. יש מגעים, אין ספק, הם משתעשעים במגעים, זה מצוין, אבל גם גדעון וגם נפתלי יודעים שמדבר כזה אין דרך חזרה. ואגב, התודות לנו, אם באמת דיברנו על נתניהו, אני חושב שהייתי מצפה ולקבל טלפון ולהגיד, איתמר, תשמע, שיחקתם אותה משום שההתנגדות שלכם, האמירה, הקו האדום הכל כך בולט שלכם, שלא ללכת עם מנסור עבאס, מובילה לכך שלא קמה, הייתה קמה כבר ממשלת שמאל. הרי אם אנחנו היינו ממצמצים למנסור עבאס, אז מבחינת הפוליטיקה... מיצינו את מנסור עבאס, בואו נעבור למה שעכשיו מדובר. בחירה ישירה, האם אתם בעד, והאם הספין הזה באמת הוא בכלל בר התכנות? אני מדבר בשם עוצמה יהודית, וחד וחלק, כן, אני מאוד מאוד בעד, אני חושב שזה נכון. זה נכון שעדיין יחסי הכוחות בכנסת לא השתנו, אבל אני חושב שבחירה ישירה. שם תסכימו להישען על רב. לא, אנחנו, מה זאת אומרת? מה, זה הצבעה? מה זאת אומרת שם נישען? שם, שם, שם אף אחד לא נישען, שם זה לא עניין של הישענות. מנסור עבאס, כן. שם זה לא עניין, שם זה לא עניין של הישענות. ההישענות על רע"מ, שאנחנו מדברים עליה, הישענות שהם מקבלים דברים. הרי ברגע שאתה מכתיר אותם לעושי הכוחות... אומרים, תהיה הצעת חוק, שגם אנחנו וגם רע"מ תומכים. לא, אני לא רוצה, לא יהיה עם רע"מ בשום קונסטלציה. לא צריך את רע"מ בשביל זה. לא צריך את רע"מ, עם גדעון ועם נפתלי יקבלו את זה שהולך להיות בחירה ישירה. יש לנו בחירה ישירה. גדעון לא מקבל, צריך... אני אומר לך שיש לי יסוד להאמין שגם גדעון וגם נפתלי... גדעון כבר אמר שהוא לא מקבל. רגע. יש מה משהו? כן, בבקשה. יש לי יסוד להאמין שהם לא רוצים בחירות. יש לי יסוד להאמין שהם מבינים היטב שאם הם הולכים לבחירות, הם הולכים לקבל מכה קשה. אפרופו. לכן אני מקווה ומאמין שאנחנו יכולים, אתה יודע מה, דיברת על בחירה ישירה, אני אומר לך תחילה, להקים ממשלה עם גדעון. טוב, תגיד, אמרת, אנחנו לא עושים שום עסקים בשום דבר עם רע"מ. יש הצעת חוק, חברך, לסיעה, עדיין לא התפצלתם, תכף נדבר על זה. שמחה רוטמן, לביטול הממשלה הפריטטית. איך אתם חושבים להגיע לזה בלי רע"מ? חושב שיש אפשרויות, ויש כל מיני מהלכים. גנץ, כחול לבן, תשיגו תמיכה שלו בזה. זה יפה שאתה שואל, ואני אומר לך בצורה הכי חד משמעית. קודם כל, ההצעה היא הצעה שהיא, קודם כל, אמירה. יש כאן אמירה שהיא אמירה מאוד מאוד חשובה, אני חושב. זה לא נאום בן דקה, זה הצעת חוק מסודרת שצריכה לעבור שלוש קריאות. יש כאן אמירה, אבל יש כאן יותר מדי גורמים בכנסת, במשכן הזה, ואני לא רוצה לפרט, שהם בעלי אינטרסים, אני אדבר לכם על הדבר הגדול, לא ללכת לבחירות. לא לגרור את מדינת ישראל לבחירות. אני מדבר עכשיו על הצעת החוק לביטול הממשלה הפריטטית בממשלת מעבר. האם אתם תהיו מוכנים להתאמך ברע"מ לצורך חוק הזה, לא הקמת ממשלה? אני אומר לך עוד פעם, אני לא מוכן להתאמך ברע"מ בשום דבר, אבל אני כן אומר לך שיש כאן כל מיני כוחות. אז לא בבחירה ישירה, לא בביטול הפריטטיות. יש כאן כל מיני כוחות, יש כאן כל מיני גורמים, יש כאן כל מיני קבוצות שבהחלט יכולות, יש להם אינטרס. כמה תתפלא, אמנם הם באים אליכם, מדברים בתקשורת משהו אחד, אבל בפועל, במציאות,
האינטרס שלהם, האינטרס שלהם שונים לגמרי. הממשלה של בנט ולפיד, כשבנט מקבל ראשות ממשלה לשנתיים, מה אתם תעשו? אתה יודע מה, אתה אולי לא ממלכתי. אבל הרי בסוף בנט יודע שברגע שהוא יהיה ראש ממשלה, הוא יגיע לישיבת מרכז הרב יום לפני יום הולדת שלך, ואיזה ריקודים יהיה שם? בוא, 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 עזוב, עזוב את הישיבת מרכז הרב, שאף אחד לא יזמין אותו במקרה כזה, אבל אני שואל אותך שאלה. גם את לפיד וגם אותי. יש לנו, יש להם ממשלה. איך הממשלה הזאת מעבירה תקציב? איך הממשלה הזאת מסתדרת? איך הממשלה הזאת מעבירה הצעות חוק? איך הממשלה הזאת פועלת, מתפקדת ביום-יום. הרי יצטרכו על כל דבר, אתם המלכתם את מנסור עבאס, המלכתם את המשותפת. הם צריכים לאשר דברים, נכון? אז יתחילו לאשר דברים. כן, אתה רואה את בנט יוצא למבצע בעזה, ואדון מנסור עבאס ואיימן עודה מאשרים לו את הדברים האלה. כולנו יודעים שזה תרחיש הזמן. אגב, גם אם תלך לבחירה ישירה, עדיין אתה צריך 61 אצבעות. כן, אבל אם יש בחירה ישירה, יש כאן אמירה. שהיא חד משמעית, ואני מקווה שאמירה כזאת תאפשר, תאפשר... למה, גדעון יפסיק לסנוע את ביבי? לא, היא לא יפסיק לסנוע את ביבי. כל המשקעים ייעלמו באותו יום. הוא לא יפסיק לסנוע את ביבי. האדמה תספוג אותם. הוא לא יפסיק לסנוע את ביבי. אבל אם יש אמירה כזאת של בחירה ישירה, אני מעריך שיהיה מי שיקבל כאן את המסר. הייתה אמירה, 30 מנדטים לליכוד, מעבר לזה, מה כבר יכול להיות? לא, לא, לא. בחירה שירה זה עדיין משהו שונה. כי זה באמת הצבעה על נתניהו. הרי מה הטענות של מתנגדי נתניהו? זה הימין, אבל נתניהו אין לו רוב בכנסת. בחירה שירה זה ללכת על נתניהו. זה בעניין נתניהו. אגב, אני כבר אומר לכם, שמי שצריך להיות ראש ממשלת ישראל זה באמת נתניהו. אני מעריך אותו, אני חושב שהוא ליגה מעל כולם. יש לי ביקורת עליו. יקירי, אנחנו ניתן יד שזה יקרה, אבל אנחנו לא ניתן יד לדבר אחד, שזה יותר חשוב לי אפילו. לתקוע סכין בגב של חיילי צה"ל. לתקוע סכין בגב של תושבי הדרום. לא יהיה אצלי. הדברים שלך, אני מסיק משהו אחד מאוד חשוב, שאתה מצהיר אמונים לדרי ולליצמן ולגפני. אני אגיד לך למה, כי כשאתה שואל מה הם יעשו עם תקציב, הייתי בטוח שתגיד הרי, כשיעבירו בנט ולפיד תקציב, הם ידברו עם החרדים שיתמכו בהם מבחוץ. זאת אומרת, אתה סומך עליהם. אני... על הערבות של דרי, אני, על הערבות של... הנה, נמצא מי שסומך על הערבות של דרי. אני סומך על דבר אחד, שבסוף, בסוף, בסוף, גם לדרי, וגם לליצמן, וגם לגפני, וגם לנו, ואתם יודעים מה, תתפלו. גם לגדעון ונפתלי, בסוף יש את אותו אינטרס. אינטרס הוא להקים כאן ממשלת ימין יציבה. זה המנדט שעם ישראל נתן לנו, ואני סומך על זה שאני מקווה שזה... תגיד לי, תמר בן גביר, אתם כמה סיעות, יש את עוצמה יהודית, יש ציונות הדתית, כל מיני... אתם בטוחים ששום אצבע לא תברח לכם בהצבעה להקמת ממשלה, שכולם כאיש אחד בלב אחד יצביעו נגד ממשלה בתמיכה, באימנות וכולי של רם? לא הבנתי, מי בדיוק יברח שם? מיכל, איך השם? אורית סטרוק, שמחה רוטמן. מיכל, איך קוראים לה? רופינגר? וולדיגר. וולדיגר. אתה עוד תשמע ממנה, היא חברת כנסת, שתהיה חברת כנסת מצוינת. חבר'ה, חברים, בואו נהיה רציניים. אנחנו תנועה אידיאולוגית, ואנחנו באמת, אני בא לאולפנים ואומרים לי, בן גביר, איך יכול להיות שאתם אומרים משהו אחד לפני, ועושים אותו דבר אחרי? כן, אנחנו כאלה, זה אנחנו, ואם נלך לבחירות שלא תהיה הבנה, אני לא רוצה בחירות. אתם לא מתכוונים להתפצל? מתי תעשו את זה? אני חושב שאנחנו מצד אחד בלוק טכני, ויודעים שיש שוני, ויש שוני, אבל מצד שני, החיבור הזה הביא להרבה הרבה כוח. אז יכול להיות שתשארו? אז תורד שערו, אנחנו כרגע אותה עשייה, אנחנו עשייה משותפת. ובסופו של דבר, אני חושב שהחיבור הזה לכולם, לכל הגורמים... אתה אמרתם יום אחרי הבחירות, אתם מתפצלים. אז אתה רואה, אז גם זה, זה הכזבנו אותך. בגלל זה אתה מתאכזב, גלסנר. זה הכזבה הגדולה. יש פה הצהרה על זה שאתם נשארים רשימה מאוחדת? לא, יש כאן הצהרה לזה שטוב לנו ביחד, וכשנהנים ביחד, אז אנחנו ביחד. אז אתם לא תתפצלו. אני לא אמרתי לא, ולא אמרתי כן. אני אמרתי שכרגע טוב לנו ביחד, החיבור הזה מצוין, החיבור הזה מוצלח, ואם נלך לבחירות, תזכרו מה שאני אומר לכם, תרשמו. זה לא מסתיים בשישה מנדטים, זה הרבה יותר. אני לא מכיר מפלגה שלא אמרה, בבחירות הבאות אנחנו נגדל. אין כזה דבר ביקום. אני אמרתי שכן, כי הציבור מתגמל על אידיאולוגיה, והציבור מתגמל על עמידה על העקרונות. הגעת היום לכנסת מבית המשפט? מה קורה עם התביעה נגד יאיר גולן? הגשת כבר? לא, חכה, לא מגישים תביעה מהרגע להרגע. לא, לא אמרתי תוך שעה. נתת לו שעה. נתתי לו שעה להתנצל. אבל תביעה יסודית, לא מגישים תוך שעה, היא תהיה. הדברים שהוא הגיב עליהם, שצוטטו בשמך, אני מכיר, רצתי לכנסת כדי לעזור לנערים המתוקים כמו אלו, שהציתו את כנסיית הלחם והדגים. שקרן, שקרן. יאיר גולן, זה שקר? יאיר גולן, שקרן. הציטוט המדויק היה, רצתי לכנסת כדי לתקן עוול. וכאשר שפטו את אותו בחור שהצית את כנסיית הלחם והדגים, שזה מעשה שלא יעשה, שלא תהיה הבנה. אבל הבן אדם קיבל 5 שנים, ואני באתי
לבית משפט עליון, עם תקדימים שמצית בית כנסת כזה קיבל שנה, ומצית ישיבה שנה וחצי, ומצית עוד בית כנסת עוד חצי שנה, ואמרתי, תשבו, תשבו, צריך להעניש את כולם. אבל לא יכול להיות שעל הצתת בית כנסת אתה מקבל חצי שנה ושנה, ועל הצתת כנסייה תקבל 5 שנים. על זה אמרתי שזה העוול. יאיר גולן, כמו יאיר גולן, כמו השמאל, סילפו את הדברים. אני חושב באוזניה שצריך לסיים, מה שבטוח יהיה איתך פה מעניין, איך אני יודע, כי אפילו חברי המשותפת נשארו היום בסוף בנאום בן דקה שלך, כנראה לכבוד היום. תפשפש במעשיך. ואני עוד רציתי להגיד שם בנאום, שעכשיו יש הזדמנות להקים קואליציה, שכולם יצאו, אני אדבר ויאללה להצביע. איתמר, תפשפש במעשיך מה קרה שלא יצאו היום מהמליאה כשאתה דיברת. נבדוק את זה. תודה, חברים. תודה רבה. תודה, תודה. איתמר בן גביר, שיהיה לנו ערב טוב. אמן. ועכשיו לפרשת השבוע, פרשת אחרי מות, קדושים. יש המשך גם לעניין הזה, אחרי מותם, פתאום כולם נהיו קדושים. מה הכנת לנו, אבי? הסיפור של מות בני אהרון הוא סיפור מפליא. נכנסים בהקריבם אש זרה, המדרש, חז"ל אומרים שהם בעצם נכנסו שטויי יין, ואהרון והידום אהרון, אהרון שותק. בואו לא נאריך בעניין הזה, אבל מה שבעצם היה כאן, הרי יין הוא לכאורה דבר שמסמל, נכון, מצד אחד הוא מסמל הוללות, מצד שני אתה רואה שלקידוש, להבדלה, לשמחת נישואין, לברית. דבר קדוש, יש מקום במקורות. כל דבר שבקדושה, הברכה היא על יין. אבל כאן זה בדיוק העניין. כשאתה נכנס שטוי יין, זאת אומרת, אין לך את המידתיות, ואתה עם התלהבות יתר, שהיא לא נובעת ממשהו פנימי, אלא ממשהו חיצוני, אז כתוצאה מזה האש... שיקור זו מהות, שיקור זה לא רק היין. היין צריך להביא שמחה ולא שחרות, וכאשר אתה כמנהיג, בסוף כהן הוא שליח ציבור, הוא השליח ציבור שהיה, אז אתה נכנס שטוי יין, אתה בעצם גורם לכך שאתה בוגד בשליחותך הציבורית, אם אפשר לומר בצורה כזאת, ואנחנו רואים את זה אפרופו... אסור להנהגה להתנהג כמו שיקור. נכון, והניגודיות, וידום אהרון. אהרון, תדע, כשהוא סוער בתוכו לאבד את הבנים על דבר כזה, ואז הוא פשוט שותק, שזו הדוגמה למנהיגות. כשאתה עם דם חם, תשתוק, תחשוב כמה פעמים, כן. ואז אתה יכול לדבר. יפה, תובנה חשובה בפרט למציאות הפוליטית שלנו. אנחנו מסיימים את שחור לבן לערב, תודה לצוות כאן מאחורי הקלעים. ניתן לצפות בנו גם בתאגיד השידור הציבורי, כאן 11, אתר בחדרי חרדים, אתר ערוץ 7, אתר אקטואליק, אתר כל הזמן. אנחנו נהיה כאן יום שני בשבוע הבא.